שרה בת ה-14 התמודדה עם פחד, כאב, התעלות ודחייה בגיל צעיר, אבל כשהגיעה לגן עדן במהלך חוויה של כמעט מוות, היא שאלה שאלות שאלוהים ענה עליהן בצורה מיוחדת. שרה חולקת את סיפורה. כשהייתי בת 14, עברתי תאונה ונלקחתי לבית חולים באמבולנס. בזמן שזה קרה ראיתי את כל החיים שלי עוברים. כשחשבתי שאני גוססת, שאלתי את אלוהים איך יחובלתי למות כשלא הייתי אפילו מת. יש לי זיכרון אחד נחמד מהחיים שלי, כי במהלך ילדותי חוויתי דברים איומים, כולל התעלות פיזית. כשהגעתי לבית החולים, פיקת הברך שלי הייתה קבויה ופחדתי מהניתוח. לאחר שנתנו לי סוג של הרדמה, נעלמתי בבת אחת, אבל עדיין הייתי בהכרה בצורה אחרת. הייתי במקום חשוך ולא היה לי גוף פיזי. היה לי, כביכול, גוף רוחני והייתי חי. פתאום ראיתי נקודת אור שהולכת וגדלה והתקדמתי לדרכי. זה היה אור יפהפה, ונראה היה שהוא חי. זה היה כאילו האור קורא לי להיכנס לאור. החלטתי לשים את ידי באור, וזה הרגיש כל כך נפלא. הרגשתי שאני מתמלאת באהבה שאין לתאר. ואז נכנסתי אל האור עם כל הגוף הרוחני שלי, הפכתי לאחד עם האור הזה, וחוויתי אהבה טהורה. מעולם לא רציתי לעזוב את המקום הזה, ולראשונה בחיי כל החומות שבניתי סביבי, נראו נפלו למטה. בפעם הראשונה בחיי הרגשתי מאושרת. שספגתי את האור, נכנסתי לעולם של אור, שבו הכל חי וקורן, אפילו כל עץ, צמח ופרח. לא היו עלים מתים או ענפים שבורים. בהליכה במעין שביל ראיתי את יפה של המקום בו הייתי. בשלב מסוים שמעתי קול שאומר שהמקום הזה הוא הביתה שלי. בזמן שמספר דברים התרחשו, חשבתי לרגע על כדור הארץ ותהיתי מדוע אלוהים לא הגן עלי מההתעלות שחוויתי. האם לא אהבתי אותו מספיק שהוא לא יעזור לי לאהוב את? האנשים בתנ"ך? כשתהיתי את הדברים האלה, כפי שעשיתי לעיתים קרובות עלי אדמות, קיבלתי פתאום תשובה מכל גברי. כששאלתי מדוע אלוהים לא הגן עליי, הכל ענה שכל המצבים הארצים זמניים. כילדה האשימו אותי שלא בצדק בכמה דברים. אמרתי לאלוהים שלא עשיתי את הדברים האלה, ושאני לא אשמע, אבל אף אחד לא האמין לי. באותו רגע הכל אמר, אני מאמין לך. ואז אמרתי שאני רוצה להיות יפה. באותו רגע שמעתי את הכל אומרת, המני? שאלתי, כן, אמר הכל. בילדותי חשבתי שאני תמיד עושה את זה לא נכון, ולכן גם חשבתי שאלוהים כועס עליי. ואז הכל אמר, אין דבר שאת יכולה לעשות שיכול לשנות את אהבתו של אלוהים אליך. ואז הכל אמר, אלוהים אוהב אותך. באמת? שאלתי, ולאחר מכן הכל אמר כן, באמת. אני לא יכולה להסביר לך איך זה הרגיש לי לשמוע שאלוהים אוהב אותי, והלוואי, ויכולתי לתת לכולם לכבט את ההרגשה הזו. כשחשבתי על זה, אמרתי, אני רק רוצה להיות עם אלוהים, אני רק רוצה להיות איתך. ואז הכל אמר שאהיה עם אלוהים. באותו רגע הסתובבתי ותהיתי אם באמת אוכל להגיע לאלוהים. כשהסתובבתי ראיתי את האדם הכי יפה שראיתי בחיי. זה היה ישוע. הבעת פניו הקרינה אהבה צרופה, ומעולם לא ראיתי מישהו מביט בי בצורה כל כך מיוחדת. עיניו של ישוע היו מלאות אהבה ושמחה. זה היה האדם היפה ביותר שקים, ואין אדם בכל הקיום הזה, שאפשר להשוות ליופי של האדם הזה. ישוע היה מושלם לחלוטין. הוא חיבק אותי והחזיק אותי. נימסתי לגמרי ורציתי להישאר איתו. ישוע אמר לי שאחי לנצח הוא לעולם לא אמות. הוא אמר שהמקום הזה הוא הבית שלי. קשה לי לתאר איך זה הרגיש לשמוע את זה. כי, למשל, עדי אהבת תמיד אמרו לי שאני לא הולכת לגן עדן, ובוודאי לא יכולה להגיע לאלוהים ולישוע. אמרו לי שאם אמות, אהיה בשינה נצחית וישוע יאיר אותך שוב יום אחד. זה מה שהם לימדו אותי. ישוע שאל אותי אם אני רוצה להישאר בגן עדן, או אם אני רוצה לחזור לארץ. אמרתי לישוע שאני לא יודעת מה לעשות עלי אדמות. הוא ענה, תאהבי ותהני. זה הדבר היחיד? שאלתי. אמרתי לו שאני אוהבת אנשים, והוא ענה לי, אני יודע שאת אוהבת. כשהוא אמר את זה, ישוע חייך אליי בצורה מאוד אוהבת. במקביל הבנתי שאף אחד עלי אדמות לא אוהב אותי. ולאחר מכן ישוע ענה על מחשבותיי, ואמר שבוודאי יש אנשים שאוהבים אותי. ואז אמרתי, אבל אף אחד לא אוהב אותי. ישוע ענה, אני אוהב אותך. ואז הוא החזיק אותי. לאחר מכן, ישוע הראה לי איך יראו חיי עלי אדמות אם אחזור. ראיתי שאני הולכת להיות מאושרת, וראיתי את עצמי מתחתנת. ראיתי גם את כל האנשים שהייתי מספרת על אלוהים. רציתי שכולם ירגישו את השלמות שחוויתי בגן עדן. למרות שישוע הראה לי את כל זה, עדיין פחדתי לחזור כשהתמודדתי עם אלימות יומיומית בבית. התחלתי להתכונן לחזור לכדור הארץ, אבל באמת רציתי להישאר עם ישוע. לפני שחזרתי, ישוע הראה לי עוד כמה דברים בגן עדן. הוא גם פתח סוג של דלת שבה ראיתי אין-ספור אנשים, שכולם חייכו אליי. ואז ישוע אמר, כל האנשים האלה אוהבים אותך. אז הגיע הזמן לעזוב את אביתא הזה, ולחזור לכדור הארץ. ישוע הלך איתי מהסמים אל הארץ, שם ראיתי את הארץ מרחוק. משם הלכנו לבית החולים, וחזרתי לגוף שלי. זה הרגיש מאוד מוזר לחזור, ושמעתי אנשים מנסים להעיר אותי. אני בעצמי עדיין לא יכולתי להתחבר לגוף שלי, ולאחר מכן ישוע אמר שזה ייקח שנייה עד שזה יקרה. כשהגעתי, ראיתי את אבי, אבל הסתכלתי סביבי אחר ישוע. קיוויתי שהוא ייכנס בדלת, אבל לצערי זה לא קרה. בכנות, אני עדיין מסתכלת מסביב לראות את ישוע איפשהו, ולנצח אחכה שניפגש שוב. לקח כשנה ללכת שוב רגיל בגלל התאונה שעברתי. לאחר שחוויתי את אהבתו של ישוע בדרך המיוחדת הזו, חיי השתנו לנצח.